שלום לכולם, המוצר הבא אני ממליץ עליו בחום. אני לא אומר את זה סתם, אני אומר את זה כי זה אחד מהמוצרים הכי חשובים שיש, במיוחד בגלל המחאה החברתית שלנו, ואני אסביר גם למה. מי שרוצה לחסוך ולא רוצה לזרוק מוצר, או רוצה לאכול ולשמור טריות, הדבר הזה הכי חשוב במטבח. למה אני מתכוון? נגיד עכשיו הכנתי סיר, יש פה 4 חלקים, אבל רגע נראה אותם. נגיד עכשיו הכנתי פה סיר עם אוכל, פה אני שמתי עכשיו מים בפנים, לא יודע אם אתם יכולים לראות, אבל נשמור קצת, יש פה מים בפנים. אני לקחתי, נגיד יש לי פה סיר אורז, אוכל או כל דבר כזה, אני לוקח את המוצר הזה, כמו שאתם רואים, זה ניילון, שם אותו על המכסה, לוחץ פה, נחשו מה קורה. זה מכסה ואקום לכל דבר, לא נכנס אוויר, לא נכנס כלום, שומר על הטריות. אפשר להגיד שעכשיו, אחרי שאתם מכניסים את זה עכשיו למקרר, נשמר לכם כל האוכל, כל הטריות, ולא צריך לזרוק סלט ירקות, פסטות, אוכל, עוף. מדהים. לא בפריזר, רק במקרר. זה עובד על ואקום. עכשיו שחררתי את זה, כמו ששמתם לב. כדי לשחרר צריך ללחוץ פה, והמוצר יוצא. שוב פעם. אז תגידו לי אם זה לא המצאת המאה. חוצים פה, משחררים את האוויר. חבר'ה, לא לפספס, מחיר מצוין, תתחדשו.